שלום, בגיל 25, ב-1996, פתחתי את העסק הראשון שלי. זו הייתה עגלת קפה בבית חולים איכילוב בתל אביב. עגלת הקפה, היחידה הזאת, הפכה לרשת של עגלות קפה, יחד עם חנות חרוזים וחנות ממתקים. השלב הבא הייתה הקמת סופר ענק עבור חברת טיב טעם. הסופר גם כלל מסעדת בשרים של מחזור של 600 אלף שקל בחודש. ב-2007 נפלתי. שמתי את כל הכסף שלי, כל מה שחסכתי, $250,000 בבית קפה, הבית קפה פשוט התמוטט ואיבדתי כל מה שהיה לי. התחלתי מההתחלה. הקמתי חברה חדשה לשיווק דגים מצוננים לסופרים. אחרי שנתיים החברה הזאת כבר גלגלה 350 אלף שקל בחודש. אני יודע מה צריך לעשות כדי להיות בעלים של עסק מזון מצליח. צרו איתי קשר עוד היום לקביעת פגישה ללא התחייבות.